כבר בהתחלה אני רוצה לומר שבהרצאה הזאת אני רוצה להעלות יותר שאלות ותהיות בנוגע לדילמה המוסרית של זכות האישה להפיל, מאשר לתת תשובות ברורות. פסק דין דובס לא העלה טיעון מוסרי, פילוסופי, מהותי בנוגע לזכות האישה להפיל. לא דעת הרוב ולא דעת המיעוט. ועל זה אני רוצה להתמקד, בתוכן הדילמה המוסרית. מה בעצם הדילמה המוסרית שקיימת כאן? מצד אחד יש לנו את זכות האישה על גופה, והזכות שלה לאוטונומיה לכתוב את תודות חייה בעצמה, כמו שרז אומר, אבל מה מצד שני? מצד שני יש הרבה מאוד מחלוקות. יש כאלה, אלה שטוענים שיש לאישה זכות להפיל, לפחות חלקם, טוענים שכבר מרגע הפריה, אלה שטוענים שיש לאישה זכות להפיל, טוענים שלעובר הזה, לפחות בשלבים הראשונים, בטרימסטר הראשון והשני, אין לו שום סטטוס מוסרי, ולכן מותר לאישה להפיל. חלק מהמתנגדים טוענים שהעובר בשלב הזה הוא בכלל אדם לכל דבר ועניין. ויש עמדה שלישית שאומרת שהעובר בטרימסטר הראשון והשני הוא לא אדם מצד אחד, אבל הוא יצור בעל סטטוס מוסרי. אז בוא נניח נקבל את העמדה השלישית שאומרת שבטרימסטר הראשון והשני, ועל זה אני רוצה לדבר, בטרימסטר הראשון והשני העובר הוא לא אדם לכל דבר ועניין, אבל הוא יצור בעל סטטוס מוסרי. מה הדילמה המוסרית שקיימת כאן? מצד אחד, כמו שאמרתי, יש לנו את זכות האישה על גופה ואת זכותה לאוטונומיה ולכתוב את אודות חייה בעצמה. מצד שני, יש לנו את זכות העובר לחיים. וזה מוביל לדילמה לכאורה בלתי פתירה, כי א', יש לנו פה שתי זכויות שונות. ודבר שני, ואולי יותר חשוב בדילמה הזאת, יש לנו שני מושאי זכות שונים. מצד אחד יש לנו את האישה שהיא אדם לכל דבר בעניין, ויש לנו, מצד שני, יש לנו עובר שהוא יצור בעל סטטוס מוסרי, אבל הוא עדיין לא אדם. ולכן גם אם אנחנו נבוא ונאמר שהזכות לחיים גוברת באופן כללי על הזכות לאוטונומיה וכו', כשמדובר באדם מול אדם, זה בכלל לא ברור שהזכות לחיים של העובר שהוא לא אדם, היא גוברת על זכות האישה על גופה כשמדובר באדם לכל דבר בעניין. אני רוצה, בזמן הקצר שיש לי, לחדד יותר את תוכן הדילמה, בהתייחסות לתוכן הזכויות שנאמרות כאן. בואו נתחיל עם הצד הראשון של זכות האישה על גופה. מקובל לומר שהאדם הוא בעלים על גופו, כן? יש זכות מוחלטת של האדם על גופו, במיוחד כאשר אין התנגשות במימוש הזכות הזאת עם זכות אחרת. אבל אני רוצה להציב סימן שאלה מאוד מאוד גדול על המיתוס הזה, מכיוון שאנחנו רואים, למשל, שיש איסור להתאבדות, יש איסור סיוע להתאבדות. עכשיו, אם האדם היה בעלים מוחלט על גופו, למה אסור לסייע לו להתאבד? כן, הרי הוא הבעלים של גופו. ועד בהרבה מאוד מקומות, כולל במדינת ישראל, היה גם איסור על ניסיון להתאבדות. כן, זה שאין איסור היום, זה עדיין לא אומר שאנחנו רואים את ההתאבדות כדבר נכון וראוי, אנחנו פשוט חושבים שהמשפט הפלילי הוא לא הכלי הנכון לעסוק בסוגיה הזאת. נקודה נוספת שמוכיחה את הבעייתיות פה, זה האיסור על המתות חסד אקטיביות. כן? כשמדובר בחולה סופני, במרבית מדינות העולם, אסור להמית את האדם הזה במתת חסד אקטיבית. עכשיו, אם האדם היה בעלים על גופו, למה אסור להמית אותו המתת חסד אקטיבית, כשהוא מעוניין בכך והוא רוצה לסיים את הסבל שלו? אז יש פה סימן שאלה גדול בנוגע לתוכן הזכות של זכות הבעלים על גופו, זאת אומרת לעוצמת הזכות הזאת. עכשיו, אם בהמתת חסד אנחנו אומרים שהאדם, יש מגבלות על זכות האדם של, על גופו, למה שלא נאמר במקרה הזה שיש מגבלות על זכות האישה על גופה, במיוחד שהזכות הזאת מתנגשת עם הזכות של העובר לחיים. זה בעייתיות אחת של תוכן הזכות של זכות האישה על גופה. בואו נעבור לצד השני, הזכות לחיים. מה כוללת הזכות לחיים? מקובל גם לומר פה שהזכות לחיים היא הזכות העליונה מעבר לכל זכות אחרת, ושהיא גוברת על הזכות לאוטונומיה ועל הזכות לחירות וכו'. אבל גם פה יש סימן שאלה גדול, כי נניח אם ראובן רואה את שמעון למשל, טובע בים, והוא לא חייב להציל אותו. אם הוא לא מציל בים והוא לא אבא שלו, הוא לא חייב להציל אותו. עכשיו, למה הוא לא חייב להציל אותו? מכיוון שהנחת המוצא היא שרוצים לשמור על החירות של האדם. רוצים לומר לו, אתה לא חייב להציל אנשים בכל מצב. והראייה הזאת, כן, המקרה הזה מצביע לנו על משהו מאוד מעניין. לפעמים החירות, הזכות לחירות והזכות לאוטונומיה של האדם,
לעשות מה שהוא רוצה ולנהל את חייו באופן סביר, גוברת על זכות אדם אחר לחיים. אז אם זה ככה, למה שלא נאמר במקרה הזה, שהזכות לאוטונומיה של האישה והזכות של האישה על גופה, גוברת באופן פשוט במקרה הזה גם על זכות של העובר לחיים. אני חושב שהמהלך הזה בנוגע לתוכן הזכות לחיים, זה מהלך שעושה גם הפילוסופית המאוד חשובה, ג'ודי תומסון, במאמר שלה על הזכות להפיל. תומסון אומרת שלדעתה, במצבים מסוימים, גם אם אני אגדיר את העובר כאדם לכל דבר ועניין, לאישה יש זכות להפיל. איך היא מוכיחה את זה? היא מבקשת מהקוראים שלה לחשוב על מקרה, כן? לחשוב על מקרה קפקאי, שבו יום אחד בן אדם קם בבוקר, והוא מוצא את עצמו מחובר לאיזשהו כנר. כנר התחבר לכליות שלו. ומה קרה? כשהוא שואל מה קרה, מתברר שאגודת מוזיקאים גילתה שהכנר חולה במחלת כליות, והדרך היחידה שלו להינצל זה להיות מחובר לכליות של האדם הזה, ולכן הם חיברו אותו. והרופא אומר, תקשיב, באמת זה לא בסדר מה שהאגודת המוזיקאים עשתה, אבל תדע לך שאם אתה מתנתק מהכנר, הוא ימות באופן מיידי. הדרך היחידה של הכנר הזה להינצל, זה שאתה תחובר אליו למשך 9 חודשים. אומרת תומסון, האינטואיציה המוסרית שלנו במקרה הזה, זה שמותר לאדם הזה לנתק את עצמו מהכנר. אבל כמובן שאם הוא רוצה להישאר, זה יהיה יפה מאוד ומוסרי מצידו, אבל אין לו חובה להמשיך להיות מחובר לכנר. אבל בעצם למה? יש לנו מצד אחד זכות לחיים, הזכות של הכנר לחיים, ומצד שני הזכות לאוטונומיה של האדם על גופו, על למה זה גובר על זה. זאת אומרת תומסון משהו מאוד מעניין, מה כוללת הזכות של האדם על גופו? היא אומרת, מה כוללת הזכות של האדם לחיים? אומרת תומסון, הזכות לחיים זה לא הזכות שיעשו את הכל בשביל שהאדם הזה יחיה. והיא גם לא כוללת את הזכות הזאת שלא ימיתו אותו באופן כללי, עובדה היא שבהגנה עצמית מותר להמית בן אדם. אלא הזכות לחיים היא הזכות של האדם שלא ימיתו אותו באופן בלתי מוצדק. ולכן אומרת תומסון במקרה הזה, המתת הכנר, הניתוק של הבן אדם הזה מהכנר, לא פוגע בזכות הכנר לחיים. למה הוא לא פוגע בזכות הכנר לחיים? מכיוון שהמתה הזאת היא לא בלתי מוצדקת. למה היא לא בלתי מוצדקת? מכיוון שמלכתחילה לא ניתנה זכות לכנר להשתמש בגוף של האדם הזה. האדם הזה לא נתן את הסכמתו שהשתמשו בגופו. ובאנלוגיה, אומרת תומסון, באנלוגיה להפלות, אומרת תומסון, גם אם אני אגדיר את העובר כאדם לכל דבר ועניין, במצבים מסוימים מותר יהיה לאישה להפיל אותו ואפילו להמית אותו. למה? כי ההמתה הזאת לא תפגע בזכות העובר לחיים. למה? כי ההמתה הזאת, ההמתה של העובר, היא לא בלתי מוצדקת, כי מלכתחילה לא ניתנה לעובר שום זכות להשתמש בגוף של האישה. כי האישה לא נתנה את הסכמתה על השימוש הזה. כמובן שקיימות שאלות מאוד מאוד גדולות בנוגע לטיעון של תומסון, עד כמה הוא יכול לקחת אותנו להפלות, האם הוא מתייחס רק למקרים של אונס, או גם למקרים שבהם בני הזוג לקחו אמצעי מניעה, ובמקרה האישה נכנסה להיריון, אבל אני לא רוצה להיכנס לנקודה הזאת, אני רק רוצה להראות שגם הזכות הזאת לחיים היא זכות לא ברורה. כמו שאומרת תומסון, הזכות לחיים היא בסך הכל הזכות של האדם שלא ימיתו אותו בצורה בלתי מוצדקת, ולפעמים הפלה היא לא הפרה של זכות לחיים, כי היא לא המתה בלתי מוצדקת. אז מה שהראיתי בזמן הקצר הזה, זה שהדילמה המוסרית בהפלות היא לא רק בשאלה מה המעמד, מה הסטטוס המוסרי של העובר, האם הוא אדם לכל דבר ועניין, או שאין לו סטטוס מוסרי בהתחלה לפחות, או שהוא יצור כלאיים שיש לו סטטוס מוסרי מסוים. אלא הדילמה המוסרית היא בעייתית, גם בגלל שאנחנו לא מבינים עד הסוף את תוכן הזכויות שמתמודדות פה, שצריך לאזן ביניהם. מצד אחד, מה בדיוק הזכות לזכות האדם על גופו, ומצד שני, מה כוללת ומה תומנת בחובה
הזכות לחיים.